באותם זמנים לא בנו בתי שימוש שירותים בבתים, היו בתי שימוש ציבוריים. זה היה אחד מבתי השימוש הציבוריים, היה נקרא בית השימוש האדום על שום שהיה בנוי מהלבנים האדומות האלה. שימש הרבה שנים את כל מי שהתגורר פה בסביבה. כאשר הרחיבו את חדרי החולים, מה שקראו פעם חדרי חולים, והקימו את בית הסיעוד פה מאחורינו, היה שוב פעם נוצר צורך להרוס את המבנה הזה. וגם כאן נזעקו שומרי האתרים בדקה ה-90 ממש על מנת להציל את הכותל הצפוני והכותל המזרחי שעכשיו אנחנו דומעים עליו קצת דמעות של גשם. לאחר שסיים את תפקידו כבית שימוש ציבורי ולפני שנהרס, שימש המקום כפינת הרועה במסגרת הארכיון והמכון להווי ומועד מיסודו של מתתיהו שלם, אותו נראה מאוחר יותר.